some more people fill up the room, and then we can start. Okay, ready when you are. Thank you. איתי, אתה יכול לעדכן אותנו מה קורה? איתי, האם שומע? אז אנחנו מיד מתחילים, אנחנו פה ממוזיאון המדע, נותנים עוד דקה אחרונה ככה שעוד קהל יצטרף אלינו כדי שנוכל להתחיל, בדיוק סגרו לנו דלתות, אז אנחנו ממש עכשיו מתחילים, אתם תשמעו אותי, אני בעצם אעשה איזושהי פתיחה קצרה ואז ניתן לרנדי את הבמה בעצם לדבר. אז אני... אוקיי, אנחנו ממתינים כאן. מעולה, אז רק רגע. אנחנו נראים כאן למעלה בחלק העליון. הייתי מעדיף שהמצלמה תראה אתכם, אבל אין מה לעשות. טוב, לעת עתה כמה מילים על מה זה אסטרונאוט. אנחנו ראינו בהרצאה הקודמת שלאסטרונאוטים יש מספר תפקידים. אחד האתגרים הגדולים ביותר של אסטרונאוטים זה להגיע אל מעבורת החלל הבינלאומית. מעבורת החלל הבינלאומית, נדבר? אוקיי. שומעים אותו? זה רנדי. איתי, לא שומעים את רנדי. רנדי, עוד לא נתנו לו קריאו להתחיל, אנחנו נתחיל פה במוזיאון, אנחנו רוצים להתחיל פה מהמוזיאון, ממוזיאון המדע, אנחנו נציג אותו מאצלנו בעברית בעצם מול כולם, מול כל המשתתפים שלנו בזום, אנחנו רוצים להתחיל עכשיו פשוט. אז אנחנו, ברשותכם אני אתחיל. אז שלום לכולם, ברוכים הבאים גם במוזיאון וגם לחבר'ה בזום, בעצם מתחברים אלינו ומגיעים אלינו מכל הארץ היום, חברים שונים מחברות וארגונים שונים. בנוסף, לי קוראים סעיד, אני עובד במוזיאון, מוזיאון המדע בירושלים, מצטרף אליי רון לירם, מהנדס בתעשיית החלל הישראלית. אנחנו נהיה בעצם המנחים עכשיו של הפאנל שיש לכם, שאתם תראו, כשבפאנל הזה בעצם ידבר רנדי ברזניק, שהוא אסטרונאוט מחברת נאסא, מסוכנות החלל האמריקאית בעצם. הוא יעשה לכם ההרצאה עצמה תהיה באנגלית, ואנחנו נתרגם באופן סימולטני בעצם למה שהוא יגיד, כל כמה משפטים, כל כמה רגעים, נתרגם אותו תוך כדי. אז
רנדי הוא אסטרונאוט בנאסא כבר בעצם התחיל אימונים במאי 2004 וסיים את אימוניו, ומאז הוא אסטרונאוט בפברואר 2006. מאז הוא בעצם משרת בנאסא, עובד בנאסא, ומשנת 2017 הוא המפקד בעצם של תחנת החלל הבינלאומית, או פיקד על תחנת החלל הבינלאומית ב-2017. הוא למד אימוני תעופה והכשרה לטיסה בפלורידה, ועבר אימוני טיסה מתקדמים בטקסס. הוא הוכשר ב-1992 כטייס של הצי האמריקאי, וב-99 הוא נכנס לקורס היוקרתי לטייסי ניסוי, לניסויי טיסה בעצם, באקרסטון במרילנד, והוא בעצם צבר לאורך כל שנותיו מעל ל-6,000 שעות טיסה ב-81 כלי טיס שונים. אז רנדי ברזניק, we are very honored to invite you to present here at the museum and for everyone in the Zoom that joins us. So, thank you. Well, thank you for the introduction. Can you hear me? Can you guys hear me okay? Yeah, we can hear you very okay. Yeah, everyone All hears right. you. So. Well, it is a pleasure to join you this afternoon. Thank you for everybody for staying late. I'm sorry, this year that I'm not able to join you in person. שלכם, הוא מתנצל לזה שהוא לא יכול לבוא ולהצטרף אלינו פיזית, בעצם לבוא לפה, אבל הוא כן היה לו מאוד חשוב להצטרף ובעצם להציג לנו כמה דברים על המשימות שהוא עשה בחלל. Back to you. This is one of my favorite pictures I took on my last mission, where you can see Israel in the middle of the picture as the sun is getting ready to come up, with the Nile River on the bottom right side of the picture, Cairo and the Nile River Delta in the foreground, and Israel right there in the middle. אז הוא סיפר, שומעים אותי יותר טוב? יופי. אז הוא מספר בעצם על התמונה שאתם רואים מולכם, זו תמונה שהוא צילם מתחנת החלל הבינלאומית. הוא מדבר, הוא אומר שרואים את ישראל איפשהו במרכז שם, אני לא מצליח להגיע, אבל פה קשה לראות, כן, אבל הוא מתאר שהיא שם בהמשך ושהוא ראה אותה בעצם. הוא נמצא באמריקה, לדעתי בבית שלו, או מנאסא, לא בטוח בדיוק, אבל כן. And it is a pleasure of mine to remember and be a part of the Space Week every year as we, remember the sacrifice of the Columbia crew and Elon Ramon on that flight. הוא מודה באמת על ההזדמנות, הוא מאוד שמח לבוא להציג כל שנה תוך זיכרון ובעצם לכל בעצם ההקרבה של אנשים שונים לקראת הטיסות היותר בטוחות בעצם לחלל. And here in America, we remember as well. This is a tree, a memorial tree that we plant at the Johnson Space Center to remember Elon every year. הוא אומר שגם באמריקה הם זוכרים בעצם גם את האסטרונאוט הישראלי, אילן רמון, הם שתלו עבורו עץ שנמצא שם באחת מהאנדרטאות בעצם. And certainly, Elon never thought that becoming an astronaut was possible. He wanted to be a pilot because he loved to fly. הוא מספר על אילן שהוא בעצם בחיים לא חשב שהוא יהיה אסטרונאוט, אלא הוא חשב שהוא יהיה בעצם טייס, הוא נורא אהב לעוף. And it is wonderful to see him having had that chance to fly on Columbia, do the experiments he had from Israel, and be with his crew. הוא היה מאוד שמח באמת על ההזדמנות, על הטיסה, עם כל הצוות שהיה עמו בעצם כשהוא הגיע בקולומביה. But it's also wonderful to now see having Eitan flown just over a year ago, 2 years ago, the chance to be able to have an Israeli astronaut fly, come back and tell you all about the flight. הוא אומר
הוא שמח מאוד שאיתן הצטרף לטיסה בפעם הקודמת, והוא רוצה לספר לנו קצת על הטיסה. He flew on a Dragon spacecraft from SpaceX. He was able to, reach you from space. And this was his Axiom 1 crew. And the amazing thing is right now on orbit on the space station is already the Axiom 3 mission. מדבר על ספייס אריאל, בעצם להזדמנות להצטרף לטיסה עם כל החבר'ה. Randy, can you maybe go over it again? I was saying that it was wonderful to see Eitan fly as part of the Axiom 1 mission, which is pictured here. And today, in space right now, is already the third Axiom mission, Axiom 3. Okay. אז הוא מספר על איתן שבעצם שמח והצטרף לטיסת אקסיום 1 בעצם לחלל. היא מתוארת פה בתמונה, ובעצם היום ממש ברגעים אלה אנחנו נמצאים בעצם במשימת ובטיסת אקסיום 3 כבר, בעצם התפתחה והתקדמה. And the wonderful part is that, a tragedy that happened, is now a sense of hope and excitement, as Eitan clearly showed. Yeah, there was some noise here, so I missed you. I was saying that it was very wonderful to see Eitan turn what was a tragedy with Elon into now one of hope and excitement for the future. הוא אומר שזו הזדמנות ממש ממש טובה להפוך את הטרגדיה של אילן רמון להתרגשות אחת גדולה במשימת החלל של איתן. For me, I was a pilot in the Marine Corps and then got an opportunity to fly all types of different aircraft and loved every minute of it, but none of them were fast enough to get me to the moon. רנדי אומר שהוא חווה משימות רבות במטוסים רבים, אבל אף אחת מהן לא דמתה למשימה שהביאה אותו לכיוון החלל. Not all astronauts were pilots. In my class, there were 3 of us that were pilots. The rest were educators, medical doctors, engineers, and astrophysicists. אז מתוך הצוות בעצם שטס איתו לחלל, רק 3 היו טייסים, רובם היה בעצם אנשי חינוך, חלקם אסטרופיזיקאים ועוד בעצם. I had the opportunity in 2009 to fly on my first space flight aboard the space shuttle Atlantis on an 11-day mission to the International Space Station. היה לו הכבוד להשתתף בטיסה הראשונה שלו לחלל בשנת 2009 לתחנת החלל הבינלאומית, בעצם ללוויין הגדול שמסתובב סביבנו כבר הרבה זמן, למשימה בת 11 יום בעצם. זו הייתה הטיסה הראשונה שלו לחלל. And what you may not know is that on that space shuttle was this banner made by Christian, Muslim, and Jewish children from the daycare of the Jerusalem International YMCA. אז מה שבעצם עורר בו השראה ומה שהוא מספר עליו, שבעצם על תחנת החלל, או לתחנת החלל, הם לקחו איתם בנר, איזשהו דגל בעצם, שילדים מוסלמים, יהודים ונוצרים הכינו פה באימקה, והם הכינו לו, זה רנדי, דרך אגב, למי שלא מכיר בתמונה, והם לקחו את זה איתם בעצם לתחנת החלל. And when you are in Jerusalem, you can go to the Jerusalem YMCA across the street from the King David Hotel, and inside the lobby is that banner that you can see that flew from Israel. ובאמת הוא אומר שהיום אם תלכו לבקר באימקה, תיכנסו שם ללובי, הדגל עדיין מוצג שם, ואפשר עדיין לראות את זה, הדגל שטס לחלל וחזר אחר כך גם איתו במשימה לכדור הארץ. And the connection for that banner is my wife. Her great uncle
built the Jerusalem YMCA and also the YMCA up on, called Peniel on Galilee up on Tiberias, where he is buried now. אז הוא מספר שבעצם הקשר שלו לאימקה זה דרך אשתו, דוד רחוק שלה בעצם, הוא מספר שהוא זה שהוא תכנן ובנה בעצם את האימקה, והוא גם קבור בעצם בטבריה, תודה, סליחה, כן. All right. Now, astronauts train in all types of different places. We try to get people used to extreme environments before they go to space so it's not so overwhelming. This is at caves in Sardinia where we did extreme environment training. אז הוא מתאר פה בעצם מערה בסרדיניה, הוא מתאר בעצם שהאסטרונאוטים עוברים אימונים רבים, עוברים הרבה בעצם מצבי לחץ שונים ונכנסים לתוך נקודות מחיה בעצם רדיקליות, אולי נגיד לא רגילות, כדי להתאמן כמה שיותר לקראת הטיסה בעצם לחלל. אז פה באמת המערה בסרדיניה שבה הם בילו לילה או יותר לקראת האימונים שלהם, כחלק מהאימונים שלהם. It was an international crew with Japanese, Russian, French and British astronauts. והוא אומר שזה ממש היה צוות בינלאומי עם יפני, בריטי, צרפתי והוא אמריקאי גם כן. We were challenged to live in an environment that humans don't live in. It was like another planet where we are 2 kilometers from the surface of the earth, living in a place with no light and no life. And we had to learn to adapt and work and do science in this environment. זו מתאר שבעצם הם היו צריכים להיכנס לסביבה הזאת, שהם הרגישו שזה כמו עולם אחר לגמרי, הם היו בעצם 2 קילומטר מעל לפני האדמה, במקום בלי אור, עם תנאי מחיה שונים לגמרי, והם היו צריכים בעצם להתאקלם, ללמוד לחיות שם ולהתמודד בעצמם בעצם עם התנאים הקשים שהיו שם. Another place that humans don't normally live is underwater. This is the Aquarius habitat off the coast of Florida, where we took a Danish, French, and Canadian astronauts, and we lived underwater for a week and a half. עוד מקום שבעצם בני אדם בדרך כלל לא מגיעים אליו והם ירדו לשם כחלק מהאימונים, זה בעצם מתחת למים. זה אקווריום בעצם בפלורידה, והם חיו שם במשך 1.5 שבוע בעצם מתחת למים. Another extreme environment where human beings, once they're down underwater that long, they cannot just go to the surface. They are doing saturation diving. And so we had the safety of our habitat where we had to go if there were any problems, and then we had to do desaturation to be able to come to the surface once our week and a half underwater was over. אז הוא מספר שבעצם באזורים כאלה אי אפשר לעלות ולרדת מהר, הגוף צריך לעבור בעצם, יש עניין של הסתגלות, והם היו צריכים לפתור בעיות ודברים בסגנון, בעצם צללו בשלבים עד שהם הגיעו, וכשהם בילו שם 1.5 שבוע, גם כשהם עלו חזרה, הם צריכים לעשות את זה בשלבים, כדי בעצם לשחרר את הגזים שנכלאים בגוף, כדי שהם יוכלו לחזור בעצם לפני השטח בצורה טובה יותר או בריאה יותר. Then I had an opportunity to fly in space again, launching aboard a Soyuz rocket from Baikonur in Kazakhstan off the same launch pad that Yuri Gagarin, the first human in space, launched on. אז הוא מספר על עוד מעבורת חלל שהוא היה בה, נקראת סויוז, שטסה בעצם מקזחסטן, מאותה נקודת שיגור שבעצם הטיסה אותו בפעם ראשונה לתחנת החלל הבינלאומית. Now, certainly we agree with Elon that being able to see our planet from space is absolutely beautiful. הוא מסכים עם אילן רמון, שבעצם להתבונן על כדור הארץ מהחלל זה פשוט דבר יפהפה.
We do that from the International Space Station, which has been up with human beings continuously operating on it now for 24 years. תחנת החלל הבינלאומית באופן קבוע בעצם היא מתנהלת ורצה כבר למעלה מ-24 שנים, באופן קבוע יש עליה קבוצה של האסטרונאוטים שמתפעלים אותה. This is the harshest environment that humans operate, where it is plus 250 degrees in the sun and minus 250 degrees in the shade. אז הוא אומר שזה באמת אחת מהסביבות שהכי קשה, בעצם הכי קשה לבני אדם להתמודד איתה, לחיות בה. הוא אומר שבשמש הטמפרטורה מגיעה ל-250 מעלות ובצל למינוס 250 מעלות. And like you, when I was a student, I, probably never thought it could be a possibility for me. Sorry, could you repeat that? I said that like them, when I was a student, I probably never thought that this could have been a possibility for me. אז הוא מספר בעצם שגם כשהוא היה סטודנט, כמונו בעצם למי שנמצאים, מי שסטודנטים, הוא בחיים לא חשב שזה תהיה אפילו אפשרות שבני אדם יוכלו להגיע ככה לחלל. But if you work hard and chase your dreams, this can be possible. ואם עובדים קשה ועוקבים אחרי החלומות שלכם ורודפים אותם, זה באמת יכול להפוך להיות מציאות. This is what it looks like to go outside the bottom of the space station for a spacewalk, where you are 400 kilometers above the Earth, moving at 25,000 kilometers per hour. ככה זה נראה לצאת להליכת חלל בעצם מחוץ לתחנת החלל, במרחק של 4,000 קילומטר מעל לפני האדמה, ובמהירות של 25,000 קילומטר בשעה. And that's more than 10 kilometers every second, and you can see how fast we're moving above the Earth right here. אז הוא מתאר שהמהירות באמת כל כך גדולה, ואפשר לראות את התנועה באמת של תחנת החלל מסביב לכדור הארץ, את המהירות שלה בעצם ביחס. And it is physically scary because when you come outside underneath, your body, your reaction from seeing this makes you feel like if I let go, I'm going to fall all the way to the earth. הוא מתאר באמת את התחושה של להיות תלוי באמת מתחת לתחנת החלל, שהפחד הזה שאם אני עוזב, אני אפול עכשיו באמת 4,000 קילומטר חזרה לכדור הארץ. And in case you were wondering, you can see from this picture, the earth is not flat. למי שלא הבינו, בעצם הוא סיפר בדיחה באמת, שעל פי התמונה הזאת אפשר לראות שכדור הארץ בעצם לא שטוח, שהוא עגול, שהוא ספירה בעצם. All right, now we get to eat in space. And this is what the pizza looks like when we're making it in space. ככה נראה להכין פיצה בחלל, למי שתוהים. We have Velcro and tape on the table to hold our cheese and our utensils, but everything else floats. מספר שבאמת את כל הדברים הם קושרים, יש שיטות שונות לקשירה של דברים לשולחן, כל הכלים שלהם, אבל כל דבר אחר בעצם מרחף שם בפנים. That's the American meat lovers pizza. לאוהבי הבשר שבינינו. And this is the Italian vegetarian pizza. פיצה איטלקית, טובה אבל כן. As Elon mentioned, being able to see our planet was our favorite thing to do when we weren't working. אז כשהם לא עבדו, הדבר הכי אהוב עליהם לעשות היה באמת להסתכל על הכוכב שלנו, כוכב הלכת שלנו. Every moment that I had, I enjoyed looking out because the earth is moving underneath us and the time of day and the sunlight was different and the weather was different every time we went around the planet. אז הוא מספר באמת שבכל רגע שהוא היה מסתכל, הוא היה מקבל בעצם, הוא היה רואה את כדור הארץ ממש זז מתחתיו, הוא היה רואה באמת את השינויים באור יום, אור לילה בעצם זריחה ושקיעה, ואת התנועה של כדור הארץ מתחתיו בעצם.
And because we're traveling at 25,000 kilometers per hour, that means we go around the Earth every 90 minutes. בגלל מהירות התנועה הגדולה של 25,000 קילומטר בשעה, הם מצליחים להקיף את כדור הארץ פעם ב-90 דקות. That means that a sunrise, like in this picture, happens, and then 45 minutes later you have a sunset, and then 45 minutes later you have another sunrise. This happens 16 times a day. זה אומר שבעצם הזריחה, כמו שאנחנו רואים פה, קורית פעם, כל 45 דקות קורית זריחה, 45 דקות אחר כך הם רואים שקיעה, ואז עוד פעם 45 דקות הם רואים עוד זריחה, ככה 16 פעמים ביום בעצם. This is the aurora borealis. אורורה בוריאליס, אורות הצפון, אז ככה זה נראה מהחלל. And now I'll show you some pictures of Israel. This is Israel at night. תמונה של ישראל בשעות הלילה. This is looking up north from the Dead Sea. זה לכיוון צפון. Directly overhead. וממש מעל. Haifa. Haifa at night. חיפה בלילה גם. Tiberias or Galilee. טבריה ואזור הגליל. And down towards Sinai. לכיוון סיני, בעצם בזווית לכיוון מדבר סיני. And here is a picture I took directly overhead of Jerusalem, where the top center of the picture, you can see the Temple Mount and the Wailing Wall. You can even see the Jerusalem YMCA just outside the old city walls. זה ממש תמונה ישירה מעל לירושלים, אפשר לראות פה את העיר העתיקה, את הר הבית ובאמת את חומות העיר גם. Now being in space is a physically joyful or fun experience. You get to float and fly like you've always wanted to. להיות בחלל זה חוויה מאוד מהנה, אפשר לרחף ולהגיע באמת בקלות לכל נקודה ונקודה. The floor is the ceiling and the ceiling is the floor. הרצפה היא התקרה והתקרה היא הרצפה. בעצם אין כיווניות באמת קבועה. You can see how crowded and busy the space station is with all the experiments and science and computers we have. אפשר לראות כמה תחנת החלל עמוסה בעצם בכלים ובדברים שונים שעוזרים להם לתפעל אותה ובאמת לשמור על החיים שלהם גם שם. But we are working on the space station so we can go further out towards the moon. אז הם עובדים במרץ שם כדי באמת להצליח להגיע גם אל החלל. גם אל הירח, סליחה. Sorry. Yes, the Artemis program is starting so that we can put together every element necessary for human beings to go to the moon and then on to Mars and beyond. אז בעצם המשימות שלהם, חלק מהמשימות שלהם היום, זה שהם יצליחו באמת להרכיב ולבנות כל דבר שבני האדם יצטרכו עבור משימות חלל רחוקות יותר, כמו המאדים ורחוק יותר גם. New agreements for countries on the international stage to cooperate in space has been started with the Artemis Accords, and you can see Israel is a signatory to that Artemis Accords. אז זה באמת רשימת הארצות שמשתתפות בתוכנית ונותנות תמיכה באמת לטיסות אל החלל הרחוקות יותר בעצם. November of 2022, we flew that first Artemis mission with with no crew on board on an Orion spacecraft. אז ב-2022 כבר הייתה הטיסה הראשונה עם קבוצת בעצם אסטרונאוטים, טיסה מאוישת שעשו את המסלול וחזרו חזרה. And this is the SLS, the most powerful rocket that humans have ever made, launching that Artemis 1 mission. זה באמת הטיל הכי חזק שבני האדם כרגע הצליחו לבנות, שהטיס את אותה טיסת ארתמיס שראינו לפני רגע אל החלל.
it was a 26-day mission that took the Orion spacecraft and put it around the moon for the first time a human-rated spacecraft has left Earth since 1972. ב-2016 הם שיגרו את אוריון, את בעצם מעבורת החלל שהייתה מאוישת, שעשתה בעצם סיבוב סביב הירח לראשונה מ-1976, בעצם מההטסות הראשונות לכיוון הירח. The Orion spacecraft is built for 4 crew members and can operate by itself in space for 21 days. אז טיסת החלל אוריון באמת בנויה עבור 4 אסטרונאוטים, 4 מתפעלים, והיא מסוגלת לעבוד גם בעצמה למשך 21 ימים. The silver part at the top of Orion is where the 4 crew members live. The white part behind it is the service module built by the European Space Agency. החלק העליון, באמת השחור בתמונה, זה החלק שבו יושבים 4 האסטרונאוטים. החלק הלבן זה יחידת הנחיתה באמת שנבנתה בחברת החלל הבריטית, שעזרה להם לנחות אחר כך על פני הירח. Even Orion was able to take these selfie shots while it was on its mission to the moon and back. אז תחנת מעבורת החלל אוריון יכולה לקחת בעצמה גם תמונות של סלפי, בעצם תמונות בזמן שהיא מקיפה את הירח עד לחזרתה באמת אלינו לפה. Artemis 1 came back at a speed of 32,000 kilometers per hour and then landed in the ocean. מהירות הכניסה שלה, בעצם המהירות כניסה שלה על כדור הארץ הייתה 32,000 קילומטר בשעה, והיא נחתה בתוך האוקיינוס שהעת אותה לעצירה בעצם. And the mission went so well that we were able to assign a crew to be on the next mission, Artemis 2, that will fly in September of 2025. המשימה של ארתמיס 1 עברה כל כך טוב, כל כך חלק, שהם כבר התחילו לתכנן את המשימה הבאה, שתיקח עוד פעם צוות לעוד מסלול סביב הירח. That'll allow us to do follow-on mission and build a space station around the moon, and that space station can be called Gateway. Could you repeat the last part? The space station that will be built by our international partnership will be called Gateway. אז תחנת החלל באמת שתיבנה כתוצאה מההטסות של ארתמיס תיקרא Gateway, וזה כרגע, זה התכנונים באמת. So humans from Earth will fly on Orion to Gateway and then get on a lunar lander to go to the lunar surface. אז באמת המטרה של Gateway היא באמת להסתובב, בעצם תחנת החלל להסתובב סביב הירח, אסטרונאוטים יגיעו אל התחנה וממנה הם ירדו באמת לפני הירח לביצוע באמת המחקר והבדיקות. This is a picture of an Apollo mission, the first time humans were at the moon, and you can see the size of the human in the spacesuit next to the rover in comparison to the size of the lunar lander. אז זה תמונה ממשימת אפולו 11, בעצם הנחיתה הראשונה לירח לפני 55 שנה בערך. אפשר לראות את גודל האסטרונאוט באמת ביחס למעבורת שנחתה על הירח. אוקיי? תחשבו כמה צפוף זה היה. The next lunar lander built by SpaceX called Starship. You can see now the size of the Starship compared to the human beings at the very bottom of the lander. אז אפשר לראות את ההשוואה באמת להתקדמות לתכנון הבא של גודל האדם לעומת גודל המעבורת שנוחתת על הירח. Starship is already in testing. Here's some pictures of some test flights of a Starship back here on Earth. זה כבר ניסיונות באמת של ההטסה, של הטיל שהביא את המעבורת הזאת גם אל החלל. This is a very big spaceship. The Starship up on top, the black part, is 50 meters.
the first stage booster underneath it, the silver part, is 80 meters for a total of 130 meters tall. אז החלק השחור באמת מהטיל, באמת הסטארשיפ, זה 50 מטר, החלק מתחתיו הוא בערך 80 מטר לשילוב של 130 מטר בערך של גובה. Later missions will have a second starship built by the Blue Origin Company, and that is also a very big spacecraft at 16 meters. יש תכנונים באמת לקראת ארטמיס 5 של הבלו מון לנדר שהוא בגובה של 16 מטר, שהוא גם לא קטן ביחס למבואות של אפולו 11 באמת שראינו. All of that put humans again on the lunar surface so we can do science and figure out the history of our solar system. כל זה כדי שהם יוכלו לבצע בעצם מחקרים על פני הירח, כדי לעשות בדיקות ולהבין את ההיסטוריה באמת של מערכת השמש שלנו, של מה שנמצא סביבנו בעצם. One of the challenges we have is we're landing at the lunar south pole, where the sun is very low on the horizon, so there's always shadows. אחד מהדברים שהם בודקים, שהם רואים כבר, זה באמת הקוטב הצפוני, הדרומי, סליחה, של הירח, שבו באמת זווית השמש מאוד נמוכה, ולכן תמיד אנחנו רואים שם צללים, בעצם צל. But for the science, it's what's in the shadows that's most important. That's where we think there's ice. And if there's ice, that means we can use it when we're on our missions to separate it into the two parts that make up water, hydrogen, which is rocket fuel, and oxygen, which we need to breathe. אז בעצם מה שמעניין אותם, מה שמעניין את החוקרים, זה לא הצל עצמו, אלא מה שהצל מסתיר, מה שמסתתר בתוך הצל. הם משערים שיש שם בעצם מים, זה מה שחשוב להם, והם רוצים להשתמש במים, הם משערים שיש שם קרח, שהם רוצים להחזיר בעצם לצורתו במצב נוזל למים, שהם יוכלו להפריד גם לחמצן וגם למימן, שמימן משמש היום בתור דלק הטילים בעצם. Move around, we're going to have rovers. This is an Apollo rover. יהיה להם רוברים שונים בעצם, כלי רכב ממונעים על הירח, זה ממשימת אפולו בעצם, מה שאתם רואים. For Artemis missions, we will have a new rover. וזה הרובר החדש בעצם שבתכנון, זה מה שהם מצפים לקחת איתם עכשיו גם לירח. Eventually a pressurized rover where astronauts can go and live away from their landing craft for days at a time at long distances and still be able to do spacewalks. אז זה רובר נוסף שמאפשר באמת לאסטרונאוטים לחיות רחוק ממעבורת הנחיתה באמת על הירח, שתאפשר להם לעשות בדיקות גם קצת יותר רחוק מאיפה שהם יחיו, בעצם שיחיו על הרובר הזה לתקופה קצרה בזמן שהם עושים את ההליכות חלל שלהם באמת על הירח. I hope someday there will be habitats and human beings will be living continuously on the lunar surface. מתוך מטרה ותקווה שבעתיד הקרוב או הרחוק, בני אדם באמת גם יוכלו לחיות על פני הירח. Because if we can live on the lunar surface, we can then take our experiences on the moon and go on to the ultimate prize of living and working on Mars. והוא אומר שאם באמת נצליח לחיות על הירח, נוכל להמשיך לפתח את זה לטובת באמת הוא אומר הפרייז, בעצם הפרס הכי טוב שבאמת שנוכל גם לחיות על המאדים. כן. Because when we look in the sky, this is just one little video of our Milky Way as seen from the space station. אם נסתכל עכשיו לכיוון הכוכבים, זה סרטון קצר שמראה את שביל החלב מתוך מעבורת החלל עצמה, כלומר זה תמונה מתוך המעבורת. And those are just the suns that we see when we look into the solar system. And so imagine how many planets are orbiting those suns, which we cannot see in this picture. והוא באמת אומר שכל אלה זה רק השמשות שאנחנו מסוגלים להבחין בהם, ואפשר לחשוב רק לנסות לנחש אפילו אולי את כמות כוכבי הלכת שמקיפים את השמשות האלה, את כל מערכות הכוכבים שמקיפות את השמשות האלה.
So the future is very bright. And this is a wonderful quote from Ilan Ramon about how the future is just so full of opportunity. And you as young people of Israel certainly are the ones that are going to make that happen. אז הוא באמת מספר על אילן ועל באמת התקווה והחוכמה באמת גם של המדענים הישראלים, באמת על כל התהליך והמחקר וההמשך והחיזוק באמת של התהליך, של המחקר. I tried to bring you along to space with me. If you want to go home later and pull up and Google NASA Sound of Silence, my crewmates and I made a video. We took all the pictures and video and put it to music so that you could feel the emotion and experience the visual picture of what it would be like to be a human being in space. אז למי שמעוניינים לראות אחרי השיחה או בבית, יש פה סרטון ביוטיוב בעצם שרנדי והצוות שלו צילמו, נקרא The Sound and Visions of Silence, אפשר לחפש ביוטיוב, וזה סרטון שמראה לכם באמת את החיים בתוך תחנת חלל, חיים של בני אדם בחלל בעצם. So that someday, maybe this Apollo picture will turn into an Artemis picture with Israel participating. אז הוא גם מקווה שהתמונה המקורית מהתמונה הראשונה מהירח, יום אחד אולי תהפוך גם לתמונה כזאת. So thank you for your attention, and I'm happy to take any questions you guys have at this time. תודה רבה. Thank you for everyone. Thank you, Randy. We will open now the stage for some questions for people who want to ask about what they saw or general questions. אז אם יש שאלות בקהל שתרצו לשאול, רון עכשיו עובר ביניכם, נשמח גם לשמוע. אז למי להחזיק בפנים או בחוץ? בחוץ. אז למי שלא שמעו בזום אני אחזור לשאלה. השאלה שנשאלה זה האם זה לא מפחיד באמת להיות מחוץ למעבורת החלל ולהחזיק שם בידית באמת בחלק החיצוני. Randy, the question that was asked if it wasn't scary or if it is scary to be at the outer part of the space station and to hold the handles while you're doing a spacewalk basically outside. Yes, it is very scary. Our whole lives, if we've taught our bodies and we understand that if we go to the edge of a tall building and start leaning over, you know how your body, starts to get really tight and you feel like you want to lean back to be able to get to safe. It feels like that times about 10,000 when you go outside for a spacewalk. אז לשאלתך הוא עונה שזה מאוד מאוד מפחיד. הוא אמר גם שתנסה לחשוב מה קורה לנו כשאנחנו הולכים על בניין גבוה ומסתכלים מלמעלה כלפי מטה, איך הגוף שלנו לרגע בעצם מתקשה, השרירים נלחצים, אז הוא אומר שזה פי 10,000 הרבה יותר מפחיד. עכשיו אני אגיד גם לחבר'ה בזום, אם יש לכם שאלות תכתבו לנו בצ'אט, נשמח גם להקריא את מה שאתם שואלים. So how do we overcome that? By training. We have the world's largest swimming pool here in Houston, and we have a whole space station underwater. We get in our same spacesuits with the same tools, and we practice our spacewalks underwater floating in the pool. אז הוא המשיך באמת את התשובה, והוא אמר שהדרך להתגבר על זה באמת בעזרת אימונים. הם עברו אימונים רבים שבהם הם לבשו את חליפות החלל שלהם והלכו לנקודות שונות כמו מתחת למים כדי לתרגל ולראות באמת סוגי תרחישים כאלה של מאותו סוג בעצם. So when we go outside for the spacewalk like you saw in the video and our eyes and our body and our brain are scared, we are able to
fall back on the training we did and force ourselves to do what we were trained to do, our bodies settle down, and then we're able to do our spacewalks. אז הוא אומר גם, הוא ממשיך עוד פעם, כשהם באמת יוצאים לחלל, ואם במקרה קורה להם והם מפחדים, הם חוזרים באמת ונזכרים באימון שהם עשו, וזה עוזר להם באמת לבצע את המשימות שהם צריכים לבצע, בלי שהפחד הזה יגביל אותם בעצם. And I come from a background in the military, and so it's no different than when we were training in peace and being able to rely on the people to the left of us and to the right of us when it came time to go to war. זה אומר שהוא באמת הסתמך גם על אנשים שסביבו, על מי שבאמת אנשים שהם תומכים אחד בשני והם עוזרים אחד לשני גם כן. אני אקריא רגע, אני יודע שיש הרבה שאלות בקהל, אני רוצה להקריא רגע שאלה בזום ואז גם ניתן לכולם, אל תדאגו, אנחנו נשתדל לענות על כמה שיותר שאלות. השאלה שנשאלת בזום זה איך הרכבים הענקיים שראו בסרטון מגיעים לחלל, האם הם מגיעים בחלקים והאם מרכיבים אותם בחלל. Randy, I have another question for you about the rovers, about the space vehicles. How are they flown to space? How do they get there? Do they get there as one piece or in a few different pieces that get put together in space? Fortunately, we will not have to assemble them when they get to moon. They will be flown in one piece, and the big landers you saw for the humans, there's also going to be cargo landers that will fly to the moon and put the rover there before the humans get there. אוקיי, אז הוא אומר באמת למרבה מזל ובאמת של הטיסות לירח, המחודשות לירח, לא יצטרכו להרכיב אותן, אלא הם יגיעו בעצם כחתיכה אחת, ושיכול להיות לא יכול להיות, שיהיה חלק מהרוברים האלה שבעצם יוצאו כחתיכה אחת לפני הטיסה המאוישת עצמה, כלומר הם יחכו כבר על פני הירח לפני האדם. Okay. We have time for one last questions. All right. Sadly, so. Okay. So a question, מי שלא שמעו בזום, השאלה היא איך הם יכולים לישון באמת בתחנת החלל, במעבורת למעלה. Randy, the question was how were you able to sleep? How did you sleep? What was the sleeping setup? Oh, sleep. Sleep in space is great because it is the most comfortable sleeping I've ever had. אז הוא אומר שהשינה בחלל זה הדבר הכי נוח שהיה לו, והוא הצליח לישון בצורה הכי נוחה. So, because here on Earth, we all lay down in a bed, and the bed may be hard, it may be soft. We have blankets pushing on our toes. We sleep on our side. The pillow may not be, the right height for our shoulder, and our shoulder is wider than our hips. אנחנו פה על כדור הארץ כשאנחנו ישנים, בדרך כלל אנחנו ישנים על הגב או על הצד, והכרית לא תמיד בגובה המתאים, הכתפיים שלנו לא בהכרח יושבות נכון, או שהן רחבות טיפה מהאגן, ואז השינה היא גם משתנה, אז בחלל זה אחרת. And when we're in space, everything's floating exactly to where your body has zero pressure on any of its muscles or on any part of the body. בחלל, בגלל שהכל מרחף, הוא אומר שהם מסוגלים באמת לישון, בלי ששום דבר יפעיל כוח או לחץ על הגוף שלנו. הגוף שלנו באמת נמצא בנקודה שנוחה לו. And actually the closest experience I've ever had to sleeping in space was swimming in the Dead Sea, where your body is floating so far out of the water that you'd feel the air on it, but you're actually still floating. הוא אומר שהחוויה שהייתה הכי קרובה לו לשינה בחלל זה בעצם ציפה על ים המלח. הוא אומר, באמת כשהוא צף בים המלח הוא הרגיש את האוויר על הגוף שלו, הוא הרגיש באמת את התנועה, את הסחף עצמו, אבל בגלל שהוא צף ושום דבר לא הפעיל עליו לחץ יותר מדי, אז הוא באמת זה היה הכי קרוב, בעצם הוא משווה את זה כהכי קרוב. All right. Thank you so much, Randy, for joining us. Oh, you're very welcome. I don't know if you can hear, but you have a lot of applause here in the museum, so thank you again.
Thank you all for coming. Thank you for staying late. And those were wonderful questions. And look forward to seeing what you guys will be able to do in the future as you become the space professionals of tomorrow. Thank you very much. And we hope you'll be able to guide us into the future as well. That's why I'm here. Thank you so much. Have a lovely day. You as well. Thank you.